תמשיך, תמשיך. עכשיו. הגנה, מה? יופי, אני עושה ככה. אני עושה ככה. אסור לי לגוע בראש. אתה מלמדת? תראה, תעשה לי ככה. לא! עם זה. הבנתי. ואז אני נותן לך פה, אתה נותן את זה. עוד פעם, תעשה לי ככה. ביד שנייה. כן, טח! נותן לך. זה מה. הבנת? אז רגע, לא הבנת. הבנתי. ככה. ואז אתה נותן פה. זה ככה. יפה, וו. לא. אז אני צריך עם זה. אימצתי עם הסריטה. קדימה, נו. אחד, טח! יפה. 2. אבל אני לא צריך להזיז את היד. אוקיי. אתה צריך לזוז עם היד עם הזה שלי. זה מעלה את זה? בוא. ככה. לא! הגנה. יופי. חכה. אתה צוחק? שיניים לא.